got a secret, can you keep it? Swear this one you say, better lock it in your pocket, taking this one to the grave. שר נתניהו. שלום סיוון. מה שלומך? ככה זה משתנה מרגע לרגע, אבל באופן כללי קשה, עצוב. זה שאני מרגישה שאין כבר כוח לעוד מתקפה נוספת של מחזור, של הרכילות המרושעת הזאת. ופשוט נהפך לאיזשהו מין טקס כזה קבוע של צביעות, כזאת התחסדות. וזה, די, חייבים להפסיק את זה. אתה יכול להגיד בכנות איך תוכל לעבוד עם נתניהו ועם אשתו של נתניהו אחרי כל מה שהיה ביניכם? אתה מוכן פעם אחת בכנות לדבר על זה? יהיה בסדר, אנחנו... יהיה בסדר? זה מה שאתה אומר לי? כן, בחייך. זה מה שהיו אומרים בסיירת. קודם כל באמת, אנחנו שירתנו באותה יחידה, אז כנראה זה ימחק את ה... מי אתה ושרה? כן, בדיוק. שרה ואני היינו בעיקר בקורס טרור ביחד, אבל מה שרציתי להגיד... הוא ראיין אותי יחד איתה, והיא הייתה מאוד פתוחה, והיא זו שקיבלה אותי לעבודה, יחד איתו. מה זאת אומרת, היא ראיינה? לא, זה נשמע מוזר, אבל זה לגמרי לגיטימי. את התבטאת בעבר שאמרת שאותך ראיינו שרה וביבי ביחד. כן, אני לא יודעת, לא זוכרת, אני יודעת שהוא אחריי הולך לראיין את נתניהו. ימיו של בנט בלשכת נתניהו לא היו ארוכים. הוא ואיילת שקד, כך מספרים מקורבים, לא הסתדרו עם שרה נתניהו. אז אני לא אשאל על נתניהו עצמו, אני אשאל על רעייתו. בן כספית לדוגמה אמר שבנט סיפר לו, אנחנו יושבים חודשים ומתכננים מהלך עם נתניהו, ואז הוא חוזר אחרי הוויקנד ואומר, שרה לא רוצה, הוא מבטל הכל. עוד דוגמה שבנט סיפר עליה בשיחות סגורות לפני שהלך לפוליטיקה, יש פריימריז בליכוד נגד פייגלין, בנט לא רוצה אותם באוגוסט בגלל חשש ממיעוט בוחרים, שרה מתעקשת שהיא לא רוצה לפגוע בחופשה המשפחתית, ושרה מנצחת. בקיצור, כעבור שנה וחצי בנט התפטר, ונראה שליחסים האישיים היה משקל רב בכך. אחרי שעזב, דיבר על כך בשיחות סגורות, אבל היום כשלא נוח לו, הוא מעדיף לשתוק. אתה כל הזמן טוען שזה נגמר טוב. בינך לבין נתניהו ובינך לבין שרה נתניהו. לא, אני אמרתי שזה נגמר טוב ביני לבין נתניהו. כלומר, בינך לבין שרה זה אכן לא נגמר טוב. תמיד אני אגיד את האמת, אז זה נגמר טוב עם נתניהו, ואני לא מדבר על היתר. מעולם לא הכחשתם שגם לא הוא הכחיש שהיה דם רע ביניכם לבין הגברת נתניהו. אני לא מדברת על הגברת נתניהו. כי? אני לא רוצה, זה כרגע לא רלוונטי, זה לא רלוונטי לשום דבר. בוחרים את נתניהו בתור ראש הממשלה, נתניהו קרוב לאשתו, מתייעץ איתה, הם צוות, זהו, בזה זה מסתיים, זה בסוף הציבור שופט את נתניהו לפי התוצאות שלו. חוגגים בר מצווה לבנם, הם לא מזמינים אותך. אני אתן עוד דוגמה. יש מקרה שבו שרה נתניהו מתקשרת ללשכה וצועקת על איילת שקד, אומרת לה דברים קשים מאוד, מחרידים אפילו. על המקרה הזה ידעו אנשי הלשכה לספר שהוא קרה אחרי שנתניהו איחר הביתה, ולכן התקשרה גברת נתניהו אל מנהלת הלשכה ואמרה את הדברים. כלומר, טוב זה לא היה שם. יש כאן חגיגה של צביעות והתחסדות רק על מנת לפגוע בראש הממשלה. לאזרח מן השורה שרואה את הרשימה, את המלונות, את הטירות, הוא אומר, איזה נהנתנות. כי האזרח מהשורה רוצה רק מה שאלה שהוציאו את זה, אלה מאותו ערוץ או מאותו עיתון, רצו שהוא יראה. אתם צריכים להבין, האזרח לא רואה את כל הדברים שהתקשורת או שחלקים מהתקשורת לא רוצים שהוא יראה. יש דברים שלא רוצים שיראו, אז הם לא קיימים. אבל הם מאוד מאוד קיימים, רק האזרחים לא יכולים לראות את זה. ומה הם רואים? את זה שנתפלים אליי כדי לפגוע בבעלי. כי יש אנשים שלא רוצים שהוא יהיה ראש הממשלה. ואני אומרת לך את זה, זה אינטרסים לפעמים, אפילו לא רק של שמאל וימין, זה אינטרסים של כוח ושל כסף. כלכליים, התקשורת? אינטרסים כלכליים. ויש כאן אינטרסים כלכליים, מספיק שתראה. כל אחד באותו ערוץ או באותו עיתון שתוקפים, יש להם אינטרסים להפיל אותו. כי הוא לא עונה להם על הצרכים שלו. והדבר הכי קל, לשים את האישה על המטרה, ובטח אותי. Maybe it's cold outside. He doesn't really know it yet, but he's singing it with me. Yep. שרה נתניהו היא פשוט קר למכות, להקאות, לחיצים. בואו נתעלל בבובה הזאת עוד פעם, בבובה הזאת, בפלקט הזה, שקוראים לזה אשת ראש הממשלה. אבל אני רוצה להגיד לך, סיוון,
שזה לא פלקט. אשת ראש הממשלה זה אדם אמיתי. טענות שאת מנהלת את המדינה, שבעצם אני מראיינת עכשיו את ראש הממשלה. פיטורים, עובדים, צעקות. ממש. אוי, איזה שטויות. תגידי לי, גם מתי יש לי זמן לנהל את המדינה, בין כל מה שסיפרתי? אומרים שאם את לא מאשרת מינוי, אין מינוי. שאם את מעודכנת אונליין מהלשכה, את יודעת מה קורה. אני הצלחתי להבין את זה באיזשהו שלב, שכל בעל תפקיד במדינה קיבל אותו ממני, וכל אחד שלא קיבל תפקיד במדינה, זה כנראה שאני מנעתי ממני. אז מה אפשר להגיד על זה? תגידי לי, מה אפשר להגיד על זה? חוץ מזה שזה הזוי. בוא נאמר עכשיו שלום לאחד שיודע, הפרשן הפוליטי של חדשות 10, אביב דרוקר. אהלן, מה העניינים חברים? היית גם בקורס טרור הזה? זה לא קורס טרור, הם היו ביחד בסדנת שבי. אני חושב שאפשר לסיים כאן. ואגב, הוא ישב בסדנת השבי הזאת יחד עם ביבי, הם שניהם השבויים. ביבי עוד יושב. הם השבויים והיא החוקרת הקשוחה. לא רוצה ללכת פה לאסוציאציות פרועות יותר. תגיד, נו, מה היה ביניהם? הגיע הזמן, אתה יודע, לכל אלה ששואלים את עצמם, החל מ-6 בבוקר היום שם עם גיא ואורלי. מה זה קורס הטרור הזה? מה שהיה ביניהם, בלי להיכנס לפירוט המלא, פשוט הוא יגע, זה שיפתלי בנט ניסה לנהל לשכה מסודרת, בלי כסף כמובן, כי מהזוג נתניהו מאוד התגאה שיוצא סיירת מטכ"ל, מי שעשה אקסיט, מוכן לעבוד בשבילם בלי כסף. ובנט ישר ראה את הבלגן, הוא למשל סרב לנסוע לחול עם בני הזוג, הוא ידע מה קורה בנסיעות לחול האלה, אז הוא התרחק מהם. ולאט לאט הבלגן הלך והחריף, כי כל פעם איזו מזכירה הייתה יוצאת בוכה ופורצת בבכי ודברים כאלה, וכשביבי איחר פעם הביתה, שרה התקשרה וצרחה לאיילת שקד דברים שאסור להגיד אפילו ברדיו שלכם. מזעזעים לגמרי, הוא צודק. ואיילת שקד היה אסור לה להצטלם לידו וכל הדברים האלה. הדברים הרגילים בקיצור, ובתישהו הם שמו את נפשם בכפם, הזוג הנחמד נפתלי והילד, נכנסו לביבי ואמרו לו, אני אספר על עוד דברים שהיו ביניהם, היו המון חיכוכים, והם אמרו לו, תשמע, בוא נעשה סדר בלשכה, דברים, אנחנו מבינים שאשתך צריכה להיות מעורבת, זה לחלוטין מקובל עלינו, ובכל זאת בוא ננסה לסדר את העניין, כי זה מפריע, כי זה בעייתי, כי יש פה צוותים שניים ושלישיים, והכל עובד עקום, וביבי, כמו שהוא עושה בדרך כלל בכאלה דברים, הוא האדם הראשון שהולך לספר לו על השיחה הזאת, זה כמובן שרה. אני מקווה שהוא לא מטפל בעניין האיראני ככה. בוודאי שהוא מטפל בעניין האיראני ככה. ומאז הם נמחקו סופית, המסר לסביבה הוא עבר בצורה הכי בוטה שאפשר, בכך שנפתלי לא הוזמן לבר מצווה. היה אירוע בר מצווה שהוזמנו אליו כל העולם ואשתו, כל מקורבי ביבי מחול ומהארץ, וכשהוא מתקשרים חלקם לנפתלי כדי לשאול את ראש הלשכה בדיוק מתי ואיפה ומאיפה מביאים את המתנות, אז נפתלי היה נאלץ להגיד, תראו, אני לא הוזמנתי לאירוע הזה. אחרי כמה זמן נפתלי הבין את הרמז, כי ביבי הרי לא מפטר בעצמו, הוא פשוט בא לביבי והודיע שהוא עוזב, כביכול הוא עוזב. זה היה כמובן אחרי שהוא כבר לא שותף בחלק מההתייעצויות, ובעיתונים הוא קרא תדרוכים אחרי דוח וינוגרד הסופי, שביבי מאוכזב ממנו כי הוא הבטיח להוביל להפלתה של הממשלה, והוא לא הצליח להוביל מחאה ציבורית, והוא כאילו הלך מעצמו. תשמעי, יש כאן דברים כל כך קשים במדינה הזאת, כל כך הרבה אסונות, כל כך הרבה לפעמים אני חושבת אסונות טבע, אנחנו רואים רעידות אדמה מסביבנו בתרתי משמע, ואני אומרת, במה מתעסקים? זה לא סתם בזבל, ועוד איזה זבל, ואיזה שקרים, ואיזה... על מה? על מה? למה עושים את זה? למה הרשע הזה? Speaking, what's the secret of your relationship with Kermit? The secret to my relationship with Kermit is simple. We love each other. That's all there is to it. I mean, you know, the little GPS chip that I put in him,
That also helps. I know where he is at all times. That way I don't have to trust him. אוקיי, אתם רוצים לכתוב עליי? אתם רוצים שאני אתפוס? אז תכתבו באמת. תכתבו את סדר היום שלי. למדתי כל כך הרבה שנים באוניברסיטה, לתואר ראשון, תואר שני, את איזה, הכל. עכשיו אני גם פסיכולוגית מומחית מלפני שנה וחצי. ואף אחד לא כותב על זה. עכשיו, איך אפשר גם by definition להגיד על מישהו שהוא פסיכולוג, ושעובד עם ילדים, ועובד עם אמהות, ועובד עם אנשים, ועם הורים, ועם צוות החינוכי, יום, איך אפשר להגיד עליו כאלה דברים רעים? הרי זה סותר בכלל by definition את ההגדרה של פסיכולוג. אבל את נשמעת עם בטן מלאה, באמת פגיעה, זה משהו שכל היום... פגיעה נוראית, ברור שזה פגיעה, כי אני יודעת מי אני. הקולגות שלי, הפסיכולוגים והפסיכולוגיות שיושבים איתי בצוות, יודעים מי אני. רק לפני יומיים הייתה לנו ישיבת צוות, וכשהמנהלת שלי התחילה לדבר על זה, לא יכולתי יותר. וככה התחילו לרדת הדמעות, והרבה פסיכולוגיות בחרו יחד איתי, ואמרו לי, אנחנו בוכות איתך. למה? על זה שאני נותנת את הזמן שלי לילדים, על זה שאני עובדת, על זה שבערב אני הולכת לניחומי אבלים, על זה? אז מה מגיע לי? Obviously the Muppets film. It's the first big, massive Muppets film in quite some time. So, how long has it been since you saw the gang? Not long enough! I really can't stand the rest of the Muppets. They're a bunch of idiots! Which ones particularly, or...? All of them! All of them, except for Kermit, of course. Are there any... And me! I mean, I'm not an idiot. Are there any that you've got a particular problem with? Well, Gonzo, he's not just an idiot, he's also a weirdo. יש כאלה שלא מבינים שיש כאן כוונת מכוון. זה לא סתם פתאום יוצא. יושבים, את צריכה להבין, על כל הסיפורים האלה יושבים שנים אותו אדם. והוא רק מחפש, הוא אומר, תביאו לי חומרים על הזוג נתניהו, תביאו לי. כל מזכירה שמפטרת, הוא מתקשר, בואי ספרי לי סיפורים, אני לא אומרת שמות. בואי, תספרי לי סיפורים רעים על הגברת נתניהו. נכון שהיא אכזרית, נכון שהיא צודקת, נכון ש... ואנשים אומרים לו, תעזוב אותנו, לא רוצים. שרה, היא סופר אישה, היא אשת ראש הממשלה. כשהייתה אשת ראש הממשלה, היא נפגשת עם נשים, עם חברי כנסת, עם מנכ"ליות מכל העולם, היא פרזנטטיבית סופר, והיא חייבת כל היום לראות טוב. תנסו לחשוב על שרה בתקופה הזאת, נכנסת למספרה ושמים לה ניירות כסף על הראש. כל הסופר מפורסמים האלה, הם נכנסים למספרה מבועלים. ובאותה רמה שרה, כי אחרי דקה שהספר עובד עליה, והוא לא איש מקצוע אמיתי, הוא אחרי דקה הולך מספר לעיתונים, שרה אמרה לי ככה, ואת זה עשה ככה, העיתונאי המפגר כותב את זה, ואנחנו ביום שישי קונים את זה וקוראים את זה בשקיקה את הכל. היא גם הייתה הנטד, אני לא אשכח שהעיתונאים היו מתקשרים אליי, שרה אצלך, תן לי את שרה, תן לי את שרה. יש איזה בחור גיל ריבה, הוא התעלל בקשות. הוא התעלל בה, גיל התעלל בה, וגיל היה מתקשר בשביל שאני אתן לו אייטמים על שרה, ובשנייה שלא הסכמנו לתת לו, הוא איים שהוא יכסח אותה. ואני חייב להגיד לך שיש הרבה ספרים שחושבים שהיא חמודה בניגוד למה שמפורסם שנים בעיתונים. עכשיו תשמע, מי שמטפל בהם צריך ב-6 בבוקר לעמוד שמה, לראות את ביבי מתעורר, את שרה מתעוררת, ביבי צריך פלפון על הבוקר, הבלורית היא לא טבעית כמו שאתם מבינים, הוא צריך איזה פלפונת שבא הרוח באחד הנאומים ועושה לו פלאפ למעלה. די מביך לבוא בבוקר לראות את ראש הממשלה מתעורר, מה גם שאתה לא מת עליו פוליטית, אז זה די קשה לך. אתה יודע, בשנה וחצי האחרונות, אשתי ואני, ואפילו הילדים שלנו, נתונים להכפשות והשמצות שלא ידענו כמותם במדינה. באמת דברים חסרי תקדים. ועכשיו זה פרץ את כל הגבולות, והגיע לדרגות כאלה של מיאוס ורשעות, שפשוט לא ראוי להתייחס לזה. שר לבוי, אנחנו זזים הלאה.